106 להאזין לרדיו אחר. צהריים טובים לכל הסטודנטים וברוכים הבאים לעוד תוכנית של הקמפוסייה. מקווה שהיום התחיל לכם בצורה מעניינת והיו שיעורים מעניינים ורק שימשיך כך. אני נטלי לוינטל ואיתי נמצאת באולפן יעלה אורגנג'י. שלום יעלה, מה קורה? היי נטלי, מה המצב? וואלה, הכל מעולה, הולכת להיות תוכנית מעניינת עם הרבה פינות מגניבות. נכון נטלי, אז ככה, היום נשמע קצת על הבחירות החמות לאגודה, חיי הלילה הסוערים של הסטודנטים, דוכני אוכל, בגדים, תכשיטים, מבזקים חמים, חידון מגניב ועוד. אוקיי, אז יאללה, בואי נתחיל. רדיו, קול אחר, גם באינטרנט, 24 שעות. כל השבוע, כתבות, ראיונות, קטעי וידאו וכל מה שלא הספקתם לשמוע. רדיו 106.fm. רדיו, קול אחר, להאזין לרדיו אחר. אוקיי, זאת הייתה ריאנה עם השיר We Found Love. זה מתוך הדיסק האחרון שלה, אלבומה השישי, Talk to That Talk. טוב, ואיתנו באולפן נמצא נתנאל בן שושן, כתבנו הפוליטי, אם אפשר לקרוא לזה ככה. שלום נתנאל, מה קורה? שלום בנות, מה המצב? כל מעולה, ספר לנו קצת מה קורה באגודה. טוב, תראו, ב-28 לדצמבר יש לנו בחירות. אנחנו לאט לאט רואים שהעניינים מתחילים להתחמם, ממש מעל פני השטח, גם מתחת לפני השטח בעיקר עכשיו. המועמדים נמצאים בשלבים אחרונים של גיוס כוחות, הרמת קמפיינים. אני מאמין שכבר בשבוע הבא אנחנו נתחיל לראות קמפיינים באוויר. אוקיי, אז מי אלה הם בעצם המועמדים? תראי, יש לנו את שי שחף, שהוא עכשיו הוא הסגן המקהן, הוא התחיל השנה, פחות או יותר הוא נכנס, והוא מחזיק בסיכויים די גבוהים, גם בגלל שהוא היה באגודה כבר הרבה זמן ומכירים אותו, והוא עשה דברים, אז יש לו סיכויים די גבוהים. ומולו מתמודד אבי טורג'מן, שהוא שנה רביעית בהנדסה אזרחית, גם יש לו די הרבה כוח, הוא גם שנה שעברה היה במועצה, הוא מועמד שפחות או יותר שווה כוח לשי, ואבנר שקי, שהוא שנה שלישית בתקשורת, שהסיכויים שלו לא גבוה, כי הסיכויים לו פחות או יותר, הוא מתחיל עכשיו לבנות הכוח. אוקיי, זה לא נראה קצת מוזר שכל יושב ראש דוחף את הסגן שלו כל שנה? לא צריך לשבור את השושלת הזו? זה מוזר, אבל באמת בשנים האחרונות כל סגן נכנס אחרי היושב ראש שלו, שזה לא המצב הכי טוב והכי אידיאלי, כי בעצם נוצרה פה רציפות שלטונית שפחות או יותר זה, אין פה דמוקרטיה, זה כאילו ממשיך. אז אני מקווה, תראי, אחוזי הצבעה הם לא גבוהים, אז זה לא משתנה. ואני מקווה שהשנה יהיה לנו אחוזי הצבעה גבוהים ויהיה פה שינוי אמיתי. אוקיי, אז איתנו על הקו נמצא אבי טורג'מן, חבר מועצת אגודת הסטודנטים ומתמודד לראשות האגודה. שלום אבי, מה קורה? אהלן, שלום, בוקר טוב. בוקר אור. אז ספר לנו קצת עליך, אבי. קודם כל, אני בדיוק יוצא פה מהאולימפיאדה למתמטיקה, שמתארחת במרכז האוניברסיטאי. אני אספר על עצמי. קודם כל, רציתי בפתיח, רציתי לתקן, אני שנתיים במועצה. לא שנה, ובעזרת השם אני אבחר ליור וזאת תהיה השנה השלישית שלי. אני אספר על עצמי, אני סטודנט להנדסה אזרחית שנה ד', כאמור אני שנתיים במועצה, ו...
החלטתי שאני רוצה לרוץ ליושב ראש הארגון, יושב ראש האגודה. אני חושב שאני יכול לשנות דברים שבזמן שמתי שהייתי חבר מועצה, ניסיתי לשנות אותם, אך לא הצלחתי. ידיים נחבלו כי לא נתנו לי לקדם כל מיני פרויקטים, שהייתי צריך אישורים כלשהם, שאם אתה לא יור ואם היור לא תומך בך, אין לך את האישורים. אוקיי. מולך נמצא שי שחף, שהוא מתמודד די חזק, ויש לנו גם את אבנר שקי. איך אתה רואה את הסיכויים שלך מול המועמדים האחרים? אוקיי, אני אדבר קודם כל על המועמד שאנחנו מדברים עליו, שי שחף. שי שחף, כמו שאמרתם, יש כאן רציפות שלטונית. עכשיו, במקרה של רציפות שלטונית, שכל פעם יושב ראש ממנה את הסמך שלו, זה דבר שלמעשה אפשר לדמות אותו למשטר טוטליטרי. אין כאן דמוקרטיה, הסטודנטים, אפשר להגיד שאנחנו כופים את עצמנו על הסטודנטים. אוקיי, יושב ראש הארגון כופה את עצמו על הסטודנטים, כי לא הרבה באים להצביע, ואוטומטית אותו ארגון נשמר. יכולים להגיד חברים שהארגון נשמר ואז הוא ממשיך בפעולות שלו. אבל מה שקורה בעצם, שיש מינויים ויש קומבינות ואין דעה אמיתית. אוקיי, אז אני באתי בקטע לשנות את זה. אני רוצה שהאגודה תהיה כללית לכל המכללה, לכל המרכז האוניברסיטאי, שכל אחד יוכל לקחת חלק באגודה, שכל מי שרוצה להביע דעה, הוא יוכל להביע אותה ואנחנו נקדם את את מה שהוא מאמין בו. אוקיי, נשמע בהחלט הוגן. אז מה בעצם יש לך להציע לסטודנטים, אם אתה כל כך רוצה להיבחר, איזה שינוי אתה רוצה להביא פה? אני חושב שהדברים שהכי מעניינים את הסטודנטים זה עניין הכסף ועניין הלימודים, כי הרי באנו כאן ללמוד. עכשיו, המכללה לא יכולה להתקיים בלי הסטודנטים, כי אין מה לעשות, אנחנו כאן מכתיבים את הטון, אנחנו הנפשות הפועלות. כמו כן, הסטודנטים לא יכולים להתקיים ללא המכללה, כי אנחנו צריכים את התואר שלנו בסופו של דבר מהמכללה. אז הדברים שאני חושב שהכי חשוב לשנות, זה קודם כל מחירי הקפיטריות, צריך להוריד אותם. זה דבר שלא נעשה בגלל כל מיני תקדימים של וכל מיני הסדרים שהיה ליושב ראש עכשיו ויושב ראש הקודם עם הקפיטריות ולא רצו להסתכסך. אני בן אדם שאין אצלי כזה דבר. יחסים אישיים זה יחסים אישיים. ברגע שאני יושב ראש הארגון, לא מעניין אותי גם אם בן אדם חבר שלי. Okay. שיוריד את המחיר. אז מחירי הקפיטריות, מחירי המנטה. אני מבחינתי מעוניין להציב אוטו, כמו אוטו גלידה, שימכור מוצרי קשות, ספגטי, קפה שחור, במבה, קולה, ביסלי, להציב אותו בחניה חוקית, רכב שיהיה בבעלות האגודה, שימכור מוצרי קשות במחירי רצפה למשך חודש שלם, עד שמחירי המנטה יורידו את המחירים. עכשיו, יש כאלה שיגידו שמנטה לא יכולה להוריד מחירים, כל סניף זה מחירים אחרים, כבר בדקנו את זה. אוקיי. עכשיו, נשמע בהחלט טוב, אני מאמינה ש... רגע, אני רק רוצה להגיד עוד כמה דברים. אנחנו רוצים לעשות מועדון סטודנטים שנסגר, אנחנו רוצים לשקם את הבית כנסת שנסגר, הקציעו לנו הקצאות לבית כנסת במבנה הספרייה החדש. אנחנו רוצים לפתח את מדור הפרט שייתן מענה לפניות הציבור לסטודנטים, כל הוועדות אקדמיות, ועדות משמעת, מדיחים פה סטודנטים על ימין, על ימין ועל שמאל, אפשר לראות את זה בפקולטה להנדסה, מחתימים סטודנטים על תנאים שהם לא חוקיים והם לא אקדמיים, ואנחנו רוצים לקדם את האישור לכל התארים שלנו כאן. יש כאן תארים בתזונה ויש כאן תארים בהנדסה אזרחית שלא קיבלו אישור של המל"ג, אנחנו רוצים לקדם את העניין, כי הכל תקוע מבחינה פוליטית של השמאל ששולט בעניין. אוקיי, אבי, תודה רבה, אנחנו מאחלים לך המון בהצלחה, מחזיקים לך אצבעות, זה באמת נשמע מדהים. שיהיה לנו קודם כל הצלחה בלימודים, שנה טובה, שנה מאושרת, ונקווה להיפגש בקרוב בוועדה הראשונה. ניפגש, תודה אבי, ביי ביי. אוקיי, נתנאל, אחרי ששמענו את אבי, אז רק תספר לנו באמת איפה אנחנו יכולים לטעום את טעם התחרות, איפה מרכז האנרגיות? תראי, כמו ששמעת במועמד אחד, הוא נשמע נלהב, וגם שאר המועמדים נלהבים ורוצים להצליח. הפעילות מתרכזת בעיקר בקמפוס תחתון, באזור בניין 52, שם יש קפיטריה גדולה, ריכוז גדול של סטודנטים, ובאמת שם מתחילים לראות כבר פעילות ערה. בעיקרון משבוע הבא אנחנו כבר נתחיל לראות פליירים, שלטים, נתחיל לראות הקמפוס באוויר, ונקווה שיהיה לנו פה משחק הוגן, יפה ומכובד, ושהטוב ביותר ינצח. אוקיי, מעולה. אז תודה רבה נתנאל. אנחנו נמשיך ונעקוב אחרי המתמודדים, ושהטוב מכולם ינצח. וקדימה, נעבור לשיר הבא שלנו, לגור איתו, של ריקי גל. We'll be right back.
We'll be right back.